שלום וברכה לכולם, ששומעים לשמוע את אבי מורי, מנוחתו עדן. אחד הדברים שאנחנו רואים, שחז"ל אומרים לנו, נקודה שבגמרא ביב עמוד דף קט, כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו, ככה הגמרא אומרת. יש כלל שהרבה אנשים יכולים לאחוז בו ולהגיד, אני עמל בתורה ואני עוסק בתורה, וזה דבר חשוב והגדול ביותר שרק יכול להיות, כך כותב אדמו"ר הזקן בספר התניא, שזה מה שמחזיר את האדם. מחברת מנשמתו למקור חוצבה, במקום שממנה הוא נחצה, ועשר לימוד התורה והתפילה מדבק את האדם, את נשמתו של האדם בבורא יתברך, בבורא ברוך הוא, וגורם לאדם ודאי להגיע למקום גדול ומרומם, למקום שבו הנשמה שמשם היא ירדה, משם היא הגיעה, וזה העונג הגדול ביותר שיכול להיות, שהנשמה חוזרת למקום שממנו ירדה, ככה בשם כותב בזוהר, ש... נחמה גדולה לנשמה ועונג גדול לנשמה שעוזבת את העולם ומגיע למקום השווה בעולם הבא, בגן עדן. חז"ל אומרים שהרי אדם שנולד בעולם אז כולם שמחים והוא בוכה, אבל כשנשמה עוזבת את העולם כולם בוכים והוא שמח, כי מגיע טוב יום המוות עם המיוולדו של האדם. האדם שהגיע למצב שהשלים יביו, אשרי מי שהשלים ימיו במהרה, הגיע ותיקן את מעשיו ותיקן את דרכיו ותיקן את נשמתו ומיצה את מה שהוא יכול למצות מהעולם הזה, ברור לא מחליט שזה זמן לקחת אותו. אז אדם שמסתכל על הדברים בעין בוחנת, בעין יהודית, אז ודאי שהוא לעולם לא נרתע ולא מפחד משום דבר, לא ממוות ולא מכל מיני דברים שכל מה שאנשים חוששים היום ופחדים מזה. ואדם שלומד את הדברים והוגה בהם, אז הוא רואה שהם בכלל לחשוש משום דבר ולפחד משום דבר. אז אחד הדברים שחז"ל אומרים לנו, כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו. ככה גמרת הגמרא בבבא קמא דף י"ז מביאה שם הגמרא, ובעבודה זרה דף ה' עמוד ב' הגמרא שם אומרת, אשר מישראל בזמן שעוסקים בתורה ובגמילות חסדים, יצרם מסור בידם ועיניהם מסורים ביד יצרם. ככה הגמרא שם אומרת, בזמן שעוסקים בתורה ובגמילות חסדים, אז יצרם מסור בידם ועיניהם מסורים ביד יצרם. כי אם זו רק תורה, ולתורה לא יורדת לידי קיום, אז הדברים לא יכולים לבוא לעולם לידי ביטוי. רצון השם לעולם לא יכול לבוא לידי ביטוי, כי גדול לימוד תורה שמביא לידי מעשה. כך אמרה הגמרא בקידושין דף מ. אז הרצון של השם שהתורה תביא ודאי לידי מעשה. ושחז"ל אומרים לנו שם בגמרא במסכת עבודה זרה, בדף כ' עמוד ב', שם רבי פנחס בן יהיר שמונה את אותן דרגות, שמסילת ישרים עליו כתב את כל ספרו על אותן דרגות ומעלות, והוא כותב שהתורה, אותה תורה מביאה לידי זהירות, שזהירות זה אחד הנקודה הראשונה שהתורה אמורה להביא את האדם אליו. אז האדם נזהר. ממה הוא נזהר? יודע שהחיים פה בעולם יש להם תשלום, יש להם מחיר שצריך לשלם אותו, בין אם האדם חי אותה בצורה נכונה, אם חי אותה בצורה פחות טובה, אז כל אחד יש או תשלום שהוא ישלם, או תשלום שישלמו לו, לכאן או לכאן, שהאדם יקבל וייתן שכרו, או יקבל שכרו, או שישלם על דברים שעשה אותו אדם. אז תורה מביאה לידי זהירות, התורה מביאה אותנו כל הזמן להיזהר, להישמר, ככה יורה דעה מביא שם סימן פבע ומי ומרן שם, את הנקודה למשל זהירות מתולעים, כל האוכל, שרץ המים עובר בארבע לאווים, כל האוכל שרץ הארץ עובר בחמש לאווים, כל האוכל שרץ העוף עובר בשש לאווים. כל דבר ודבר מזהירים אותנו. אתה פותח, אתה אוכל פרי, אתה אוכל משהו, אתה חייב להיזהר, להסתכל מה אתה אוכל. אתה פותח את הפה שלך, אתה נזהר במה אתה מוציא מהפה ומה אתה מכניס לפה. אתה יודע שברגע אחד לשון הרע, רכילות בשנייה אחת אפשר ליפול בו, אפשר להיחשל. לפעמים אתה לא מדבר לשון הרע על אדם מסוים, אתה מדבר רק על העדה שלו, כל הוא והעדות שלו, ואתה מדבר על העדה, אז אתה מוציא בכלל שם רע, ואתה עושה דברים אחרים שאתה חושב, טוב, זה לא לשון הרע, זה לא בן אדם ספציפי, זה על עדה מסוימת. אתה עובר ונופל בדברים, אבל התורה שם אותנו במסגרת של הזהירות. הזהירות הזאת היא מלהיכשל, הזהירות הזאת זה מלחטוא, על במה, איזה זהירות, ממה? מכל פרט, מכל דבר, כי אין דבר שהתורה לא הקיפה. אין פרט שהתורה לא הקיפה לנו. על מה האדם יסתכל, על מה האדם יחשוב, על מה האדם, במה האדם ייגע, במה הוא לא ייגע, מה הוא יעשה, על כל פרט ופרט, על כל פרטיה. ולכן אנחנו רואים הרבה אנשים שבאיזשהו מקום הדרגות היותר גבוהות מדברים אליהם בעבודת השם, אבל לפעמים אתה מפספס את הדרגות הראשונות, תורה מביאה לידי זהירות, זהירות מביאה לידי זריזות, וכולו וכולו וכולו. הרבה אנשים מחפשים ישר להגיע למקום הטהרה, למעלה, שהיא מביאה אותו ויבוא לידו הרוח הקודש, ומחפש אורות, ולקבל מסה של קדושה, אבל צריך להבין, אם אין כלים,
אם אין אורות בכלים, אז יש בירת הכלים, זה יבוא לידי שבירה. תיקח כוס שיכולה להכיל חצי ליטר, שפוך ליטר לתוכה, חצי ליטר ישפך החוצה ואולי יותר מזה גם. אז זה צריך להבין טוב, צריך אורות ושיהיו בכלים. וכל מי שחושב, הרבה אנשים חושבים שהם יקפצו בעבודת השם 200 מדרגות למעלה ולא יעלו קומה קומה, זה לא עובד ככה וזה לא יעבור, אז מפה תבוא ההתרסקות. לכן עבודת השם דורשת צעד צעד, לגדל שאדם בונה בסיס ובונה קומה ועוד קומה ועוד קומה ועוד יסודות ועוד יסודות, לאחר מכן הוא יקיים בו, כמו שחזל אמרו לנו, לעולם אין מפלה תבוא הלב שלם. מי שיש לו לב שלם בעבודת השם, ליבו שלם, לעולם לא תבוא מפלה הלב שלם. בחיים לא משנה מה יקרה איתו, לא משנה איזה טלטלה הוא יעבור, לא משנה אם יתעכב השידוך שלו, לא משנה אם הוא נשוי ואדם לא זכה לילדים, זה לא משנה, לא משנה אם פרנסתו קשה, לא משנה אם בריאותו קשה, לא משנה אם נפלו עליו אסונות, לא משנה שום דבר. לעולם לא תבוא מפלה הלב שלם. מי שהלב שלו שלם עם הקדוש ברוך הוא, ויש לו את מידת המידות האלה ואת ההנהגות ואת הדרך ואת הצעד אחר צעד, וצמוד לרבו ומתייעץ ושואל וחוקר, רוצה לדעת את הדרך אשר ילך ואת המעשה אשר יעשה, אותו אדם לא יחשל, אותו אדם יזכה לסייעתא דשמיא, סייעתא דשמיא, עזרה משמיים. וזוהי מה שהגמרא אומרת בשם מועד קטן ט"ז עמוד ב', כל העוסק בתורה מבפנים, תורתו מכרזת עליו מבחוץ. מי שיעסוק בתורה אבל עוסק בה מבפנים, מבפנים הוא יעסוק בה, תורתו מכרזת עליו מבחוץ. כל אחד בעניינו, כל אחד בעסקיו, כל אחד במסגרת בה הוא הולך. אבל מי שלא יחפש את הזהירות, מה מותר לי ומה אסור לי, ויגיד, הוא מותר לו הכל, הוא אין לו בעיה, אותו לא מגבילים, הוא אסור שיגיד לו, אסור לו לקבל, לשמוע אסור ממישהו. אז ודאי זה ישליך לו הכל החיים שלו. כי אם אתה מהשם לא מקבל מרות, אז אתה לא תקבל מרות לעולם במקום העבודה שלך, לא תקבל מרות, אתה לעולם לא תוכל להיות במסגרת, אתה כל מעשה שאתה תעשה בחיים שלך, אתה תבוא לידי קריסה, כי אתה לא תוכל להיות, לבוא, להגיע למצב שאתה מקבל מרות, אם מבורא עולם אתה לא מקבל, אז מי יגיד לך מה תעשה, ומי יגיד לך מה תפעל, מי יגיד לך, שאף אחד לא יגיד לך. אז אנחנו רואים אנשים שפשוט לא מתבטלים לרצון השם, זו תוצאה. זו אקסיומה הפשוטה, שברגע שאתה מתבטל לרצון השם, אתה יודע לקבל מרות עליך, אז התורה, אותה תורה, אותה התבטלות מביאה את האדם גם לדרך התנהלות והתנהגות נכונה עם הבריאות, עם המעסיק שלו, בעבודה שבה הוא עובד. התבטלות ויקבל מרות כמובן לבית שלו, לנאמנות שלו, לו, לאשתו, לחייו, לברית הנישואין שהוא קראת עם אשתו. נאמנות מאוד מאוד גדולה. הוא לעולם לא יצחקק עם נשים, והוא לעולם לא יצחקק עם גיסתו, ולעולם לא יצחקק גם עם אחותו אפילו, ויזהר ביתר כבוד וביתר סד גם שזו אחותו, וידבר אליה בכבוד. וזה לא משנה אפילו אם הוא נשוי ואפילו אם עדיין לא נשוי, ויזהר בדברים, וזהירות על זהירות. אז אנחנו רואים לאורך כל התורה כולה, שהזהירות הזאת, שזוהי המידה, המדרגה, לאחר התורה, ההבנה, יש השם בעולם והשם נתן תורה, לאחר, מהצד השני, מה היסוד השני שיש לאדם, שחייב להיות לכל אחד, לכל אחד, הזהירות. לדעת שהקדוש ברוך הוא מעלינו, והוא מחליט, ואנחנו צריכים להתבטל. מי שיחליט לא להתבטל לקדוש ברוך הוא, ולעשות מה שהוא רוצה, ולא יקבל את המרות של השם עליו, בכל פרט ופרט, הוא יפגוש את זה, זה יבוא באחוריו של האדם, והאדם יפגוש את זה ויצטער על כך. פרט אחד אם האדם לא שלם בו, פרט אחד, איך אומרת, מביאה שם הגמרא בבכורות, מביאה דף למד עמוד ב', דף למדי, שם מביאה גמרא גם עמוד ב', בירובין דף סמך ת', אומרת שם הגמרא המפורשות מביאה את הנקודה הזאת, כל מי שחשוד על אחד מיסורי התורה, חשוד על כל התורה כולה. דבר אחד אתה חשוד בו, אחד. יש סיכוי שאתה תעבור איזושהי עבירה כזאת, על כל התורה כולה לא מאמינים בך, בשום דבר לא מאמינים בך. למה מי שקל בעיניו דבר אחד מדבר השם, קל, וזה לא מחשבן. זה הוא מעביר, זה לא מעניין אותו. הולך מחור סמים לבחורים אחרים. לא מעניין אותו. אתה יודע שאתה תקבור אותם, תקבור את החיים שלהם, של המשפחות שלהם, של ההורים שלהם. אתה לוקח צער, אתה מצייר נפשות, צער של אמא, בכי של אמא. צער, הצער מתלבש בנפש שלך. ומי שמצייר, מצטער. אתה תחווה צער. אתה תחווה צער, לא יעזור לך שום דבר. שום דבר לא יעזור. אתה יודע שאתה עושה מעשים שלא יעשו, שהשם שונא אותם, השם לא אוהב אותם. השם שונא זימה. חוטא בזרע לבטלה.
חוטא בעיניים, חוטא בקדושה, חוטא בתארה. וזה השם לא יכול לסבול את הדברים הללו. אז אלה הדברים שהאדם לוקח אותם ומביא אותם על עצמו. אבל אם יש לאדם את הזהירות, אומר לך בורא עולם, אני מדליק לך תמרור בכל מקום. אתה הולך עושה מבחן לתיאוריה, יש לך מאות תמרורים שם, וכל דבר אתה צריך לדעת, כי אתה תשאל על זה. אם לא, לא תקבל רישיון. בורא עולם נתן לנו אין סוף תמרורי עזרה. כל צעד וצעד שאדם הולך בו בחיים שלו, תמרור עזרה. בתוך התורה יש לך תמרורי עזרה. תלמד תורה לא נכון, תלמד תורה לא נכון, נשאת לו סם המוות, הגמרא ביומיים ב'. סם המוות יהיה לו התורה הזאת. תחשוב שהכל מותר לך? תחשוב שהכל, אין לך בעיה בכלום? אתה יכול להגיע למצב, אתה תחלל שם שמיים בסוף. לך הכל מותר. אתה יכול לרמוס אנשים, אתה יכול לדרוך עליהם, אתה יכול להיות כוחני, אתה יכול להיות מאיים, זה הדרך התורה, זה מה שהשם רוצה. אתה בסוף תחלל שם שמיים, ואתה תתרסק בסוף. ככה הדברים. אם האדם, הרבה פעמים רואים הרבה אנשים בעבודת השם שבאיזשהו מקום עוזבים דברים שהם היו עושים בעבר, עוזבים, פורשים, אבל מפעם לפעם מביטים לאחור. ברצון השם זה לא ילך ככה. מפעם לפעם מסתכלים, מה הכוונה? פעם הוא, לא רק שהוא היה אוהב ספורט ואוהב כדורגל או כדורסל או איזה whatever ספורט אחר, זה לא שהוא מסרק לבריאותו מדי פעם, בקדושה, עם חברה נכונה, לא כללות, לנבילי פה, בזמן קצוב וכו', הוא עושה ספורט, נפש בריאה בגוף בריא, אמר הרמב״ם הלכות דעות. זה חשוב, פרקדה לשם. אז זה גם חשוב, בסדר, לא, אבל הוא רוצה לראות, הוא רוצה לשמוע. אז מדי פעם טוב, אז פעם היית נוסע למשחק, הולך, רואה אותו. אבל היום אתה לא רואה אותו, לא הולך למשחק, אבל מה התוצאה? מי ניצח? זכו באליפות, זכו בגביע, זכו במדליה, זכו ב... קצת מדי פעם יש עזיבה, אבל מדי פעם יש גם מבט לאחור. להסתכל אחורה קצת, לראות. מה נהיה עם זה? את מי זה מעניין? את מי זה מעניין? פוליטיקה, כל מיני דברים. את מי זה מעניין? לא מעניין אף אחד. העזיבה היא אמורה להיות עזיבה מוחלטת. ובעלי תשובה לא חווים את זה, יש כאלה שלא חווים את זה נכון, יש כאלה שהם לא מקבלים את זה נכון, אבל העזיבה, ההכירה, היא הכירה מוחלטת. אין להחזיר, אין להשיב את זה אחורה, את מה שהיה, ולו במקצת, כי לפתח חטאת רובץ. זה מה שהוא רוצה, זה מה שרוצה יצרה. ולכן הזהירות הזאת עם אותם הנהגות לא נכונות, מאותה דרך, מאותם לא לקבל את המרורי הזרה שבורא עולם נותן לאדם, שם לאדם. למשל כתוב, יש דינים בשולחן ערוך לגבי כל מיני נקודות לעניין בשר וחלב. לעניין פרק זמן, אז יש מהפוסקים שאמרו חלק מהשעה השישית. אבל כתוב, מביא השולחן ערוך ומביאים הפוסקים, שירא שמיים ודאי לא יגיד חלק מהשעה השישית, אלא יחכה 6 שעות מסוף זמן אכילת הבשר לאכילת חלב. יחכה ממש 6 שעות ולא חלק מהשעה השישית, ויסתמך על איזה ש... ירא שמיים זה מה שיעשה. אז מובא פעם על חתם סופר שפעם אחת היה אוכל חל מאוחר בלילה בשר, קם מוקדם רצה לשתות חלב, והסתכל על הזמן, כן, עבר 5 שעות ועוד קצת, כמו שכתוב, חלק מהשעה השישית, אמר ישתה, בא לשתות ונשפך לו החלב שלו. אמר חתם סופר, כתוב, משמיים מבין את המסר שהשם נותן לו, כי הקדוש ברוך הוא נותן מסרים לאדם משמיים. נותן לאדם מסרים, רק מה, אם הוא לא מטה אוזן לשמוע, לאט לאט הוא ייקח לך את זה. אם אתה שם לב להשגחה הפרטית של בורא עולם, בורא עולם מהיר עליך, אתה קולט את זה, אתה מסתכל, רואה איך בורא עולם, רגע, עצר אותי פה, בוא, רגע, למה עצרת אותי בבורא עולם? להשגיח, לשים לב, לפקוח עיניים. בורא עולם מדבר איתנו, נבואה היום, לא, הבורא עולם מדבר מהמציאות. הבין את זה חתן סופר, עזב, אמר, לא, ראו לירא שמיים, ודאי, חכה 6 שעות שלמות. ככה ראוי וכך נכון. פה אנחנו למדים שאותם דקויות, אותם הזהרות שבורא עולם נותן ושולח, הם הזהרות ותמורים לאורך כל החיים שהם בדרך, בדרכו של אדם שהוא נתקל בהם. אדם נוסע בכביש, יש לו את התמורים, צריך לצאת, צריך להבין, צריך לראות. לא יעצור, יש לך מקום, עצור, אתה יכול לך שלום, הולכי רגל, אתה יכול להיכנס ברחמים שיבואו משמאל, מימין. יש לך לך, אתה צריך לעצור זכות למעלהם. אותו דבר, זה יכול להביא לתאונה קטלנית וקשה, השם ישמור וירחם. אותו דבר בעבודת השם. לא שמים לב לתמורים, לעזרות של השם, זה יכול להביא לתאונה קטלנית. לתאונה קשה ביותר זה יכול להביא. קשה ביותר. ולכן אלה העזרות שהקדוש ברוך הוא אומר לנו. לכן אנחנו רואים בהרבה מקומות בתורה, בגמרה, יזהר, יזהרו, יזהר, יזהרו, תיזהרו, תיזהר. עזרות כל הזמן. כמו כל האבא שאוהב את הבן, את הבת שלו.
לפני שהולכים לאיזשהו מקום, לפני שיוצאים, ייזהר. אנחנו הולכים ביחד, אבל זה מקום שיש שם הרבה אנשים. אם קרה, נאבד, מישהו לא מוצא אחד את השני, אז הנה, תיזהר, תראו את המקום הזה, תבוא לפה, נחכה פה אחד. מזהיר, מדריך! ככה כל אחד צריך ודאי. כי אכפת לך מהילדים שלך, בן, בבת שלך הקטנים. אותו דבר, אותה עזרה היא כל כך חשובה שהשם מורה לנו ונותן לנו את אותם תמרורים למהלך החיים שאדם ידע ויזהר וישמר לו לבעל יתה ולבעל חס ושלום יבוא ויגיע ויקפך את עצמו ולא יגיע למקום שבו הקדוש ברוך הוא ודאי רוצה להניח אותו. אז לכן יש דרגות, יש שבילים. מי שמחפש לקפוץ ישר למעלה לא בונה את עצמו נכון. מי שבונה את עצמו נכון, זה יודע שהוא מתחיל ללמוד תורה, אז הוא כבר רוצה לדעת, וכולנו רוצים לדעת ולדעת כמה שיותר, הכל טוב ויפה. אבל קודם כל צריך אולי שנה, או אולי אפילו שנתיים, ללמוד איך לומדים תורה בכלל. צריך ללמוד איך לומדים תורה בכלל. לא רק ללמוד תורה, אלא ללמוד איך לומדים תורה. איך ניגשים לתורה, איך ניגשים לספר, איך ניגשים להלכה, איך ניגשים לגמרא. אז זו גם עניין בפני עצמו. אבל אנשים מחפשים קיצור הדרך. ומי שמחפש קיצור הדרך, הוא יכול להיות בכלל חוטא. בכלל חוטא, מי אמר שהשם רוצה שתקצר את הדרך? מי אמר? אף אחד, השם לא רוצה את זה. צעד אחרי צעד. עוד צעד שאדם עושה, עוד פסיעה שאדם עושה, ככה הוא יכול לבנות, ככה הוא יכול להגיע, ככה הוא יכול להתקדם. ורואים גם הרבה אנשים שכבר הם בתוך המסלול, בתוך הדרך, באיזשהו מקום הם הפסיקו לצעוד. שומעים על אברכים שהתחתנו, לא פותחים ספר. אברכים, עכשיו הוא יצא מישיבה. התחתן, לא פותח ספר. אם לא הכולל, יש לו את המסגרת שהוא צריך לקבל את הכסף, לא מעניין אותו, הוא לא פותח ספר בכלל. בבית הוא בכלל לא פותח ספר. למה? איך מגיע למצב כזה? למה? למה אתה עוזב את התורה? בכלל נועף. הגמרא אומרת, מי שלומד מסכתה ומניח אותה ועוזב אותה ולא חוזר ולא לומד ולא יקרא לו, בכלל נועף, אומרת הגמרא. בכלל נועף אותו אחד. אז למה האנשים מניחים ורואים ושומעים על אנשים, וגם רואים בהנהגות של אנשים? איך יכול להיות שאדם מתנהג בצורה כזאת, רק אם הוא עזב את התורה, רק אם הוא הניח, רק אם הוא פרש? מה פתאום, במה הוא מתרכז, מה הולך איתו, וכולו וכולו. וכך כותב הרמח"ל במסילת ישרים על הנקודה הזאת, הוא כותב ואומר, עניין הזהירות הוא שיהיה האדם נזהר במעשיו ובענייניו. כלומר, מתבונן ומפקח על מעשיו ודרכיו הטובים, האם הם או לא. והעושה כן, הנה הוא פחות, מהבהמות אשר בטבעם לשמור על עצמן, והולך בעולמו בלי התבוננות, אם טובה דרכו הנה, או שהוא כסומה הולך על שפת הנהר. ואולם זאת, היא באמת אחת מתחבולות עץ הרער ורומתו, להכביד עבודתו בתמידות על ליבות בני האדם, עד שלא יישאר להם רווח להתבונן ולהסתכל באיזה דרך הם הולכים, ואפשר להימלט ממנו אלא בחוכמה רבה והשקפה גדולה. זאת אומרת, אנחנו צריכים, אומר פה הרמח"ל, שאדם בשביל להימלט מעצר רע, מאחת מתחבולות הללו של העצר רע, לגרום לאדם לסתות, כי אומרת הגמרא שם בראש השנה דף י"ז, לרגעים תבחננו, לרגעים, בורא עולם לרגע, על רגעים בוחן אותנו, לרגעים תבחננו, אומרת הגמרא. על כל רגע ורגע אדם בא בחשבון ואדם בא בהתחשבנות, והקדוש ברוך הוא בוחן אותנו. ברגע אחד, ברגע אחד. כך הוא כותב שם הרמח"ל. עד שלא יישאר להם רווח ולהתבונן ולהסתכל באיזה דרך הם הולכים. ואפשר להימלט ממנו אלא בחוכמה רבה והשקפה גדולה. השקפה גדולה, התבוננות גדולה. זה מה שהשם רוצה. זה מה שבורא עולם רוצה. ולכן, אחד הדברים שהגמרא שם אומרת בבבא בתרא דף ע"ח עמוד ב', מביאה שם הגמרא, בואו חשבון, בואו ונחשב חשבונו של עולם, הפסד מצווה כנגד שכרה, או שכר עבירה כנגד הפסדה, כך כתוב. אש יצא משיחון, תצא אש ממחשבים ותאכל שאינם מחשבים, אומרת שם הגמרא. אותם אלה שמחשבנים חשבונו של עולם. כי אותה זהירות אמורה להביא את האדם כל הזמן להיות אדם שמחשב. מה אתה מחשב? יש לך שעה אחת. אתה יודע, אתה לפני 12 בלילה לא נכנס לחדר שלך לישון. אתה יודע את זה. אבל יש לך שעה, אפשר להעביר אותה בשיחת חולין. אפשר להעביר אותה בסטלבט, אפשר להעביר אותה באינטרנט, אפשר להעביר אותה בהוויות, להסתכל באלבומים, אפשר להעביר אותה בשטויות, כל אחד בענייניו. אבל אפשר באותה שעה אחת, באותה שעה, קנה לו דברי תורה, קנה לו חיי העולם הבא.
קנה לו שעה אחת, יפה שעה אחת של עסק התורה בעולם הזה מכל חיי העולם הבא, שתורה מצוות ומעשים טובים בעולם מכל חיי העולם הבא. מכל חיי העולם הבא. איפה רבי שמעון בר יוחאי נמצא, איפה רבי משה רבנו. כל חיי העולם, כל הגן עדן שכל העולם הבא, תקפל אותו הכל ביחד, שעה אחת פה בעולם הזה, שווה את הכל למעלה. שווה. אבל אנשים לא שמים לב לזה. אם אומרים לאדם עכשיו, נשאר לך שעה לחיות, עוד שעה, נותנים נשמתך. מה הוא עושה עכשיו? יאכל סטייק? יצפה בכדורגל? יקרא עיתון, יראה חדשות? לא. תפילה, תשובה, מעשים טובים. ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי. מה ההבדל לשעה בסוף החיים לשעה באמצע החיים? מה ההבדל? אבל זה שהאדם מחשב, הוא יודע, אני מחשב. מחשב צעדיי, מחשב דרכיי. הוא יודע כבר כמה מהלכים קדימה, איך יקרו ובאיזה דרך ילך ובאיזה דרך יעשה אותם. כך עושה האדם. מחשב את זה. לא נותן לדברים לסתות לו שמאלה וימינה. יודע, פתאום אתה צריך ללכת לעבוד, מציעים לך עבודה, יצרה אחלה עבודה הביא לך. כל הזמן נשים מסביבך והכל. אבל הגמרא אמרה, אתה יודע, אתה מתחיל לחשב. גמרא בברכות סמ"ג ג', קידושין בבית, כל שעסקיו עם הנשים סורו רע, אומרת הגמרא. אתה מתעסק עם נשים סורך רע, אתה בסוף תבוא לרע. אתה תמצא את התאום, אתה תמצא את הרע בסוף, אין לך ברירה, אין משהו אחר, זו מציאות שהגמרא קובעה לנו. אז אתה יודע, לא, בזה אני לא אתעסק. אבל העבודה מפתה, תנאים מעולים. הוא יגיד לך את שררה, גם העבודה מתחילה בשמונה בבוקר, אז ככה שיש לך זמן גם לתפילה. זה לא שאתה צריך לבוא בשבע, יש לך זמן, בשמונה אתה מתחיל, אז יש לך גם זמן להתפלל, ונגמרת בחמש, ואז יש לך גם זמן למנחה וערבית. אחלה עבודה. אבל מה זה? זה מה שהשם רוצה? לא, התשובה היא לא. רוצה שתחשב בדיוק מה מציעים לך. ודע התורה. ותלך ותשאל. ודבר עם הרב שלך. ודבר ותשאל, וזה נכון, זה לא נכון. אם לא נכון, תגיד, תדע שזה משמיים. כי מי שהולך לשאול רב, אז יודע, משמיים, מה שאני צריך לשמוע, אני משמע. משמיים, מה שהכיוון שלי, שם הכיוון ילך, וזהו. הוא עושה, זה לא, זה לא משנה מה נראה לו, הוא מפסיד, או מה לא נראה לו, הוא מפסיד. כי מישהו קטן אמונה, חושב, אולי הרב לא הבין אותי, רב אחר, מישהו אחר, מישהו אחר, שיחפש, יתיר לו. מי שמחפש יתרים, בסדר. תמצאת אותו אחד, את הרב רפורמי שבסוף יתיר לך. אבל יש לך קו, יש לך דרך, תלך בה. אתה מאמין בהשם, מאמין בדרך, מאמין שהכל בהשגחה הפרטית, הולך בדרך, אותו אחד לא ייקשל. לכן שחזל אומרים לנו, בואו נחשב חשבונו של עולם, וכל הזמן שהאדם צריך את אותה זהירות, מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה, שכר עבירה וכולו, מחשב כל הזמן. אם יעשה עבירה, מה יצא לו מזה? אם יעשה מצווה, מה יצא לו מזה? אם יפתח ספר, מה יצא לו מזה? אם יתבטל, מה יצא לו מזה? כל הזמן נחשב. הראש כל הזמן עובד. התורה מרגילה את האדם כל הזמן לראש עובד. אין דבר כזה ראש נח. אין דבר כזה. יש לך שינה וגם זה יותר מדי. וגם זה יותר מדי. והתלמידי החכמים היו רואים וחולמים וחולו וחולו, ומי שעוסק באמת בתורה, אז גם כל הזמן התורה איתו גם, גם בשנתו וגם גם אז הוא רואה דברים. כמו שהגמרא בברכות שם אומרת, כל הרואה ט' בחלום את האות ט', יצפה וכולו וכולו דברים נפלאים ביותר. למה? כי התורה איתו. התורה איתו. התורה מונחת בו, מונחת בתוכו. וזה הכלל. אותו חשבון, אותו חשבונו של עולם, הוא הדבר הגבוה ביותר. אותו חישוב, אותה זהירות, כל הזמן. זה הכלל הראשון בעבודות השם. הרבה אנשים נמצאים למעלה, הולכים ברחוב עם עיניים למטה. עיניים למטה. אבל מישהו יתנהג אליהם לא יפה, יכולים להוציא סכין לתקור אותו בלב גם. בלב לתקור אותו. מישהו דיבר אליהם לא יפה, יכול להוציא כללות מהפה שלא שמעתן אוזן. אוזן לא שמעתן. אשתו אמרה לו משהו, יכול לזרוק על אשתו משהו בבית. יכול להרים על הידיים גם. ברחוב הולך עם עיניים למטה, עם ליד הרב שלו, צדיק, הוא נראה קדוש מעונה. שואל את הרב על מספר התעניות שהוא צריך לעשות, הוא כבר צם ארבעה ימים רצוף, על מנצום את היום החמישי. בזה אתה מתעסק? איפה להיות בן אדם? איפה להיות בן אדם? אלף א' ב' של ההתנהגות הנכונה, של לעקור את הרע, להוציא את הרע. אבל שם היצרה לוקח הרבה אנשים, ואז הוא מפיל אותם. למה? כי הוא רוצה להגיע מהר ללמעלה, אבל יש דרך, יש מסלול, אי אפשר לקנות את זה מהר. אי אפשר, התורה היא כל כך רחבה, לקנות אותה ברגע אי אפשר. אי אפשר. גם אם זכית לעיבור נשמה, שזה דבר כל כך גדול, בבחינת, בעבודת מתנה, אתן את כהונתכם,
כמו שמסביר אדמור הזקן, נותנים לאדם איזושהי עבודת מתנה, נותנים לך איזשהו מנוע משמיים, עיבור נשמה שאתה נשבע צדיק מתעברת בך ואתה זוכה להגיע לדרגות, מקצר זמנים וכולו, אבל גם פה יש עבודה. כי הלב לא מתקן לבד, המידות לא מתקנות לבד, ולא משנה איזה עיבור נשמה אתה זוכה לו. פה אתה צריך גם פה את העבודה שלך. ואז אולי יקחו לך את זה גם משמיים. וגם מה זה לא משנה? כי לא תבוא מפלה על לב שלם. מי שיש לו לב שלם בעבודת השם, אור זרוע לצדיק, ולישרי לב שמחה אומר תהילים צדיק זין דוד המלך. הצדיק, אור זרוע לצדיק, הוא חייב את האור בשביל לעבוד את השם. קח לו את האור, הוא מת במקום, מת בעבודת השם. אבל לישרי לב, אותם אלה שיש להם לב שלם, לעולם לא תבוא עליו מפלה. ולישרי לב שמחה, אין להם שמחה בחיים שלהם. לעולם אין חששות, אין מעידות, אין דאגות, אין אכזבות לעולם. אתה יודע שהכל בהשגחה פרטית. הכל זה מציאות השם. הכל זה מציאות השם. חי אלוקות, רואה אלוקות, חש אלוקות, נושם אלוקות. הכל בורא עולם. הכל זז אך ורק ממנו. ולכן ממשיך פה המסילת ישרים וכותב בפרק ד' הנה הרוצה לפקח על עצמו שתיים הן ההשקפות הצריכות לו. אחת שיתבונן מהו הטוב האמיתי שיבחר בו האדם, והרע האמיתי שינוס מפניו ממנו. והשני על המעשים שהוא עושה לראות אם הם בכלל הטוב או מכלל הרע. המעשים שהוא עושה הם מכלל הטוב או מכלל הרע. וזה בשעת מעשה, ושלא בשעת מעשה, שלא יעשה שום מעשה מבלי שישקול אותו במוזני, זאת הידיעה. שום מעשה לא עושה לפני ששוקל. שום מעשה הוא לא עושה. שוקל זה רצון השם, זה מה שהוא עושה. זה רצון השם, זה מה שהוא עושה. סיפר לנו יהודי אחד, לפני כמה ימים, היה בדרכו להלווייתו של הרב עובדיה עליו השלום. זכר צדיק לברכה. כבר יצא לדרך, ממש בהתחלה, איך שיצאה ההודעה, עלה לירושלים, לעלות לירושלים. היה מאותם אלה שכבר הגיעו לחצי הדרך, והדרך די הייתה פנויה. הצטרף למישהו מהר לטרמפ, שאמר לו, תצטרף. לאחר מכן, תוך כדי הנסיעה, רעייתו מתקשרת אליו. יש לו 5 ילדים קטנים בבית. הגדול ביותר, בן 6. 5 קטנים, אחד אחר שני. מצלצל אותו אחד, מצלצלת אליו רעייתו ואומרת, בעלי היקר, אני חייבת את עזרתך. כל הילדים בבית, אתה יודע, אין מסגרות, אין וכולו וכולו. זה היה זמן שרק התחיל החופש וכולו. מתי שזה היה, או בתוך כדי אחרי החגים זה היה, או משהו כזה שהוא סיפר ואמר, הילדים היו בבית. ואמר לו, אני צריכה את עזרתך. אומר, אותו אחד מספר שאותו אחד, אז אמר לאותו אחד עם הרכב שהוא עולה לירושלים, להלוויה של הרב עובדיה, והוא כבר מתחיל להבין מה הולך מאחריו. איזה שיירה יוצאת אחריו. אמר לו, תעצור בבקשה את הרכב, אני כבר יעבור לבד לצד השני של הכביש, אני אקח משם טרמפ חזרה לכיוון השני, לכיוון המרכז. אמר לו, אותו אחד אמר לו, שנסע לידו, שהוא נהג בעצם, שהוא הצטרף אליו, אמר לו, תדע לך, יותר מכל התורה שאנחנו הולכים עכשיו ללוות את כבוד התורה, מה שאתה כרגע אני ראיתי ממך, כי כל בעל היה אומר, מה, איפה השכל שלך, הלוויה, גדול ישראל ותפארתו, וכולו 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 וכולו. מה רצון השם באמת אבל? שאישה תקרוס תחת הנטל? שקשה לה? שלא תעזור ליהודי בשעת צרה? דבר גדול ודאי להשתתף, אין חולק בכלל. אבל כרגע בעין בוחנת מה השם רוצה. עשה אותו אחד, עבר את הכביש, הלך, תפס טרמפ, עצר מונית, או כמדומני עצר מונית, הוא סיפר, לקח, נסע חזרה לביתו. בעולם יודע כמה רצה להיות בלוויה, אבל עשה באותו רגע, הסתכל על הדברים בעין בוחנת, בעין אלוקית. אמר, האישה אולי צריכה באמת את עזרתי, הלך ועזר לה. וככה קונים תורה, בעין בוחנת, מניחים כרגע את הלב, מניחים אותו, עוצרים לגמרי, משאירים את הכל לדעת התורה. יש מצווה גדולה, נכון, כל חפצים לא ישבו בה, עסק התורה ובלאחת כמה וכמה ללכת, הלוויה של מרן, דבר עצום גדול ונורא. אבל כרגע אשתך צריכה אותך אולי. אולי באמת צריכים אותך. יש משהו אחר שהשם מייעד לך כרגע. אז מה יכריע? הרצון האישי או הרצון האלוקי? מה יכריע? הגדולה האישית או הגדולה האלוקית?
מה יכריע? מה יכריע? האם אתה, ברוך השם, אולי תלמיד חכם וכולו, ואתה נמצא באיזשהו מקום? ולא ביקשו ממך לדבר. אז יש אחד שסיפר, אמר, היה באיזשהו מקום, והוא, ברוך השם, בעולם חננו בלשון לימודים. היה באיזשהו מקום, לא נתנו לדבר. אז בא ואמר, הוא כמה ימים כבר הולך עם זה בלב, והלב שלו שורף למה הוא היה שם, ולא דיבר דברי תורה. ולא מניח אותו. למה? מה זה משנה? מי שלומד את הגמרא בסוטה דף מם, מיני ומינך התקלה סילה, מה זה משנה? היה זמן, פרק זמן לדבר. דיברו דברי תורה, מה זה משנה ממי? מיני ומינך התקלה סילה, מה זה? העיקר התגדל שמו של הקדוש ברוך הוא, יהודים שמעו דברי תורה, מה זה משנה ממי? מה זה משנה? הגמרא בברכות שם בסוף, בסבר ג' ממקום מפזרים, כנס, יש מי שידבר, סתום את הפה, תשב בצד, תדע גם את זה, שזה רצון השם גם לסתום את הפה. גם לא להגיד שום דבר. ובכלל לא מפריע לך, מה זה קשור בכלל שאתה נאכל בפנים, למה לא ולמה? מאיפה זה מגיע? הרבה פעמים פניות של יצרה בתוך נפשו של אדם. פניות של יצרה. אתה רוצה להראות את עצמך מבין? לפעמים סתום את הפה זה גם גדולה, וזה עבודת השם גדולה מאוד גם. לא לדבר, לא להגיד. להיות רך כקנה, להוריד את הראש. לא להגיד שום דבר. אני יכול להגיד, נכון, אבל סתום את הפה. שתוק, אל תגיד כלום. לדעת לסגור אותו, לדעת לא לדבר, לדעת לא להגיב, זה גם גדולה של עצמה. רק גדולה של עצמה שהאדם צריך לראות איך הוא עובד על עצמו. וזוהי העבודה. כי התורה, אם היא לא הביא את האדם למקום הזה של אותה זהירות, המדרגה השנייה, לא משנה, אתה תהיה הכל. אבל אין לאדם יסודות. הוא נמצא למעלה, קפץ למדרגות כמה מדרגות, אבל אין לו יסודות. הוא רואים שהאדם הולך להתרסק. רואים שהולך להתרסק בעבודת השם. וזוהי העבודה הגדולה ביותר. זוהי העבודה, ואדם שבונה לעצמו נכון, בונה את ליבו נכון, לעולם לא תבוא עליו מפלה. בחיים לא תבוא עליו מפלה על אחד כזה. לעולם לא משנה מה קרה, מה יקרה. ולכן ממשיך, אומר, ממשיך פה, ואומר הרב, אם מה שמביא את האדם אל הזהירות הוא לימוד התורה. והוא מה שאמר רבי פנחס בתחילת הביתה. תורה מביאה לידי זהירות, אמנם על דרך הפרט המביאה לזה, הוא ההתבוננות על חומר העבודה אשר חייב בה האדם ועומק הדין עליה. זאת אומרת, אותה התבוננות שהיא בעצם מביאה את האדם על חומר הדבר, שהוא חושב חומרת הדבר, וההתבוננות עליה. אדם שהוא חושב לעבור זה שהיא עבירה, אם האדם יודע, ידמלין לו את עצמו את התוצאה, את התוצאה של העבירה, של חילול שבת, של פגם הברית, שרק ידמה לעצמו את העבירה, שיתגלח בתר, של ללבוש שעטנז. רק ידמה לעצמו את העבירה, את גודל העבירה. זה מה שישים לנגד עיניו. ואכן אותה זהירות היא החשובה ביותר. חשובה ביותר. זהירות כל דבר. כל דבר. והיא מביאה לאדם שפע גדול, כך אומרת הגמרא בשבת תרפ"ג, עמוד ב', הזהיר במזוזה זוכה לדירה נאה. אבל מה קודם? זהיר במזוזה, מה לשון הגמרא? מישהו זהיר, זוכה לדירה נאה. כל, מה זה זהיר במזוזה? הגעת למקום, אין מזוזה. אתה יודע, לפי ההלכה חייב, אתה אומר לבעל הבית, חסר לך פה מזוזה. למדת את ההלכות, חסר לך פה מזוזה. אתה יודע, עכשיו רק תגיד לו, זה יישאר בגדר המלצה אצלו, אתה הולך, קונה, לא שם לו מזוזה. תרשה לי לקנות לך, להביא לך מזוזה. לא, לא, עזוב, זה יקר. לא, עליי, עליי, אתה לא תוציא כסף. אני קונה לך, אני מכיסי קונה לך. אל תדאג, תרשה לי, בחר, אני בא אליך, שם לך מזוזה. אם אפשר עכשיו, אני קופץ עכשיו, מביא לך. זה זהיר במזוזה. זהיר שברצון השם הוא לא יתלבש רק בך. בכל מקום שאתה הולך שרצון השם יתלבש בו, יהיה בו, יתקיים בו רצון השם. ואיפה שאין או שלא נעשה דברים, אתה מתקן כרצון השם. זה הזהיר. הזהיר זה בכל רגע ובכל צעד ובכל שעל. הזהיר במזוזה זוכה לדירה נאה. הזהיר בתלית זוכה לתלית, הזהיר בציצית זוכה לתלית נאה. ככה גמרא אומרת שם. אבל מה אם אתה זהיר? בתורה, במצוות. גמרא בברכות דף ו' עמוד ב', לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה. תפילת שחרית, אתה יכול להתפלל. בנץ, מעלה גדולה. קצת אחרי, עוד שעה, עוד חצי שעה אחרי. אתה יכול, יש לך זמן להתפלל. ערבית, יש לך גם הרבה שעות להתפלל, עד חצות לילה. מנחה לעולם היא אדם זהיר. זה אתה צריך לראות איך אתה תופס ליד מנחה. לא תפספס אותה. לפעמים ששקיעה תחמה, היא שקיעה מוקדמת. לא לפספס אותה, עם העבודה, עם דברים, לא לפספס. אבל מה אם אתה זהיר? הזהיר,
לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת מנחה. אותה זהירות. בכל פרט ופרט. בכל פרט ופרט. גמרא שם ברכות, דף ח', לעולם יהיה אדם, אומרת שם הגמרא, ייזהרו בזקן ששכח תלמודו מחמת אונסו. תיזהר בו. נהג אליו בכבוד. שלמר לוחות ושברי לוחות היו מנחים בארון. זהירות באותם מלא, באותם אנשים. אותם מבוגרים שהיה בהם תורה, שאפילו לא היה בהם תורה, אבל מצד דרך ארץ שבהם, מצד השנות החיים שעברו פה בעולם ומה שעברו על גביהם, תהיה זהיר בהם. זה מה שהשם רוצה. זה מה שבורא עולם רוצה. גמרא בשבת שם, דף למד א' עמוד ב', על שלושה דברים נשים מתות בשעת לידתן, על שאינן זהירות בנידה, בחלה ובדלקת הנר. זהירות. למדה את ההלכות שלמדה את רכת קלות, אחרי זה כבר לא חוזרת על ההלכות. לא כתוב אינם מקיימות, לא, זה פשיטה. אינן זהירות, לא לומדות ההלכות עוד הפעם. שוכחות, לא מדקדקות, וכולו וכולו. נשים בשעות בית המתות בשד לדתן, ככה הגמרא אומרת. ככה הגמרא אומרת. במה? זהירות, רק זהירות זה מה שהשם רוצה מאיתנו. זה הקומה השנייה. קומה ראשונה זה תורה, הבנה, השם בורא עולם נתן תורה, הבנה הזאת, להיכנס, להכיל את זה בראש, שיש בורא עולם שהוא נתן הוראות. אבל המדרגה השנייה היא מיד זהירות. היא מיד זהירות. מיד זהירו, זה מה שהשם אומר. כך אומרת שם הגמרא בירובין דף י"ג, אותו סופר שם, שאם הוא לא זהיר, הוא מייתר אות אחת, תהווה זהיר במלאכתך, שמלאכתך מלאכת שמיים, שאתה מייתר אות אחת, או מחסיר אות אחת, נמצא אתה מחריב את העולם. נמצא אתה מחריב את העולם. הווה זהיר במלאכתך. זהירות, כל הזמן זהירות. הווה זהיר במלאכתך, שמלאכתך היא מלאכת שמיים. מלאכת שמיים. וזה מה שהשם רוצה. וזה מה שהשם רוצה. ולכן חז"ל אמרו לנו, הגמרא אומרת שם בכתובות, אומרת שם הגמרא נתנו רבנן בשעת פטירתו של רבי, אמר רבי, אמרו להם, יזהרו בכבוד עמכם, אומרת שם הגמרא. למה? מה הכוונה? כי אחד הדברים שאנשים, וחז"ל אמרו את זה כבר בגמרא, דנה בזה, לא נזכיר את הדברים שוב פעם. שאחד הדברים שאנשים לא זהירים זה בכבוד של האמא. הכבוד של האבא, מורה של האבא, כולם זהירים. אבל לרגע אחד, אם שנוטלים לו, בשנייה אחת, הכל יכול להיות אחד מהאנשים הכי קרובים אליו. אדם אומר, אם הוא היה פה, איזה כבוד הייתי עושה לו. לרגע אחד נוסף, עוד יותר. למרות שחיבד, למרות שעשית, למרות שהכל. אבל ברגע שאנחנו מסתכלים על הדברים אחרת, שאדם יכל לקיים מצווה, הוא כבר לא יכול לקיים אותה, פתאום נהיית לו מאוד מאוד יקרה, מאוד מאוד חשובה, מאוד מאוד גדולה, מאוד מאוד הוא מבין, תופס אותה אחרת. תופס אותה עוד יותר בצורה, עוד יותר עוצמתית. רק אדם אולי שישב אבל, הוא יכול להתחיל להבין מה זה מצוות ניחום אבלים. הוא הלך וליווה את המת, אז הוא יכול להתחיל להבין את המצוות הללו. אבל כשהתורה אומרת לנו, זו מציאות השם, זו המציאות של הקדוש ברוך הוא. ואותה תחיה, מבין, לא מבין, חי אותה יותר, פחות, קודם כל לקיים אותה. ולהיזהר ממה שהוא לא רוצה. ולהשתדל שהדברים יחדרו פנימה, שיחדרו פנימה עד כמה שיותר. ולכן התורה כל הזמן מצווה אותנו על הזהירות. כל הזמן מצווה אותנו בכל מקום על הזהירות. גמרא בנדרים שם תף פי א' אומרת הגמרא, יזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. אתה רואה איזה בחור, אתה אומר, זה מה יצא ממנו? זה חומץ, בן חומץ, זה מה יצא ממנו? הגמרא אמרה לנו, בני עניים מהם תצא תורה, הוא יכול להיות גדול ישראל, הבן אדם, הבחור הזה. גדול ישראל הוא יכול להיות, תזהר בו. תזהר בו, אתה לא יודע מחר מה הופך להיות. כל הכוחות, כל העוצמות שכביכול אתה רואה שתמונים בו ונמצאים בו, בשנייה אחת הופך להיות, שם את הכל בקדושה. שם את הכל בקדושה. אמר שם בסנהדרין דף צדיק וו, ולשון אחרת, יזהרו בבני עם הארץ שמהם תצא תורה. אתה אומר, זה מה יצא? זה עם הארץ, אבא שלו, הוא אותו. מה יצא ממנו? אין לדעת. אין לדעת מה הקדוש ברוך הוא, מה הוא מכין לאדם. אין לדעת מה הוא מכין, איפה הוא מניח את האדם. רק מה אנחנו צריכים? זהירות. ולעולם לא לזלזל באף יהודי. לא לזלזל באף אחד. באף אחד שהקדוש ברוך הוא, כל נשמה יהודית שנמצאת, כל נשמה יהודית שהיא קיימת פה, כל נשמה יהודית היא יקרה, ואין לדעת מה דרגתה, מעלתה, קדושתה ומקומה.
או ממקור חוצבה באלוקים חיים, אין לדעת. ככה הוא כותב אדמור הזקן בתניא, פרק ל"ב. אין לדעת. מאיפה הנשמה הזאת ירדה לפה? מה שכן שאב אחד לכולנה, לכולנו יש את אותו אבא. אז כולנו אחים. אבל לזלזל, אדם יזלזל בלב. אם אדם שישים לב בתוכו, אם הוא מזלזל ביהודי, בורא עולם מזלזל בך. אתה לא מעריך יהודי, לא נותן לו את הכוחות, את העוצמות, לא מאמין בו, מראה לו שאתה... מי אתה? השם החליט להביא אותו לעולם בתור נשמה יהודית, זה אומר שהשם מאמין בו. אתה אומר, זה לא יצא ממנו כלום? מי אתה? מי אתה? או יש לך ילד שאתה ככה מזלזל בו, או בן אחיך, או בן אחותך, זה מי יצא ממנו כלום? זה לא מתפקידנו של... מתפקידו של אף אחד לשפוט. לא תפקידו של אף אחד לחרוץ דין וגורל. תפקיד של כל אחד ואחד לראות כל יהודי כיעלום בוהק שאני רק צריך ללטש אותו ולעזור לו להיות אחד כזה. זה התפקיד. וזו הדרגה, וזה מה שהשם רוצה. וזה מה שהשם רוצה. לכן אומרת הגמרא שם בבבא מציעא דף ל"ג, אומרת שם הגמרא, רבי יהודה אומר, הווה זהיר בתלמוד, ששגיגת תלמוד עולה זדון. גם בתלמוד תהיה זהיר. למה? שגיגת תלמוד עולה זדון. אתה שומג, אתה לא יודע, לא לומד נכון, עולה זדון. כאילו עשית טעות אחרי זה בגלל זה, יעלה לך כזדון, זה יחשב לך כזדון. למה? אנחנו מצווים. מצווים ללמוד כמו שצריך. כמו רבה במציע דף נ"ט, לעולם יהיה האדם זהיר בהונאת אשתו. שמתוך שדימתה נמצויה הונאתה קרובה. זהיר, כל הזמן זהירות. במה? בכל כך רחב, כן. ועוד אין ספור מקומות, אין ספור מקורות. זהירות, על זהירות, על זהירות, כי זו המידה שהולכת איתנו. זו המידה שהולכת איתנו. כלומר, בסנהדרין דף ע"ו, יהיה אדם זהיר ממי שיועץ לך לפי דרכו. זו לך עצה שמתאימה לו, תינה כמוהו. למה? הוא רואה אותך שועט קדימה, הוא לא רוצה שתשעט קדימה ותעקוף אותו ברוורס. תישאר בדרגה, אני אתן לך עצות כמו ככה, שיהיו קרובות אליו, שלא תבוא להתקדם יותר מדי ולא תעקוף. יש גם כאלה אנשים. וכך הגמרא אומרת שמה. והגמרא והמשנה באבות פרק א' כתוב שמה, שמעון בשטח אומר, הווה זהיר בדבריך השם מתוכם ילמדו שקר. הווה זהיר גם בדברים שלך במוצא פיך, למה? מזה ילמדו שקר. מזה ילמדו שקר. שלא ילמדו בטעות, דבר לא נכון. דבר לא נכון, שלא ילמדו בטעות אפילו. וכך אבטליון אומר, חכמים יזהרו בדבריכם, להיזהר, במה שמוציאים מהפה, באיך שמוציאים מהפה. וזה הקו שאנחנו רואים אותו לאורך כל חז"ל הקדושים. לאורך כל חז"ל. קו הזהירות. לכן אומר הרב, ממשיך שם בפרק ה', הנה מפסידה המידה הזאת ומרחיקיה, הם שלושה, אחד, הוא הטיפול והטרדה העולמית, השני, השחוק והלצון, והשלישי, החברה הרעה. והוא כותב שם, והוא כותב, ממשיך ואומר, אחד ושלושת הדברים שכמובן גורמים לאדם לרדת מאותה זהירות. ואחר הזהירות יבוא הזריזות, כי הזהירות... סובב על הלא תעשה, והזריזות היא על העשה. אותה מידה של, של הזהירות מטריעה מאיתנו מלא תעשה. אבל הזריזות היא על עשה. ששמעת מצווה, אתה הראשון לכל דבר שבקדושה. כל דבר שבקדושה אתה נשתה הראשון, לא צריך להיות יודעים בכלל, אין מה לשאול בכלל. אתה לא מפחד לעולם, לא מהוצאה כספית על קדושה, לא מפחד לעולם משום מצווה שיש לך לעשות, שום דבר בחיים שאין לך פחד. זה רצון השם? כן, התשובה היא כן, לעולם לא יהיה לו. כי זה רצון השם. כי זה רצון השם. ממשיך והרב ואומר, והנך רואה, כי ראויה לזריזות להיות בהדרגה אחר הזהירות, כי על הרוב לא יהיה האדם זריז אם לא יהיה זהיר בתחילה. כי מי שלא ישים ליבו להיזהר במעשיו ולהתבונן בעבודה, בעבודת השם, שזוהי מידת הזהירות קשה שילבש האהבה והחמדה אליה והזדרז בתשוקה לפני בורו, כי נעודנו תובע בתאוות הגופניות שלו. כך הוא כותב. כי הוא עודנו תובע באותן תאוות הגופניות. אז רק האדם שיש לו את הזהירות, יהיה לו גם זריזות לקיים תורה ומצוות. זו שרשרת שהא בהא תליא, דבר תלוי בדבר, ומדרגה תלויה במדרגה. אחד מהם ייפסק, עלול להפסיד כל הבניין כולו. אחד מהם ייפסק. איך אומרת הגמרא בסנהדרין? האהבה מקלקלת את השורה. מוצאים כל מיני חסידים שוטים. יש כאלה אומרים שעל הנפטרים הם חיים, יש כאלה שאומרים שכל מיני אמירות עזויות שלא קשורות לדעת תורה ונוגדות את התורה והן כפירה גמורה. למה? האהבה מקלקלת את השורה. התורה נמצאת בלב, היא גם לא נמצאת בשכל אצל אנשים.
והיא צריכה להיות בשתיהם. ידעת היום ושבות על לבבך, בשתי המקומות היא צריכה להיות. מונחת בשתי המקומות בעבודת השם. מונחת בשתיהם. ויש לאדם להיזהר במעשיו ורואה שלא יחטא במה שכבר נודע לו מפורסם אצל הכל להיותו חוטא. האמנם עדיין אינו אדון בעצמו שלא יימשך ליבו מן התאווה הטבעית שלא תתאו להראות לו היתרים באיזו דברים שאין ראתה מפורסמת. וזה כי אף על פי שהוא משתדל לכבוש יצרו ולקפות את אהבותיו, ולא מפני שזה ישנה את טבעו, ולא יוכל להסיר מליבו את יצר התאווה הגופנית, אלא שיכבוש אותה, וילך אחר החוכמה, וילך אחר החוכמה. אך על כל פנים, חושך החומריות עושה את שלו להסתיר, להסיתו ולפתותו. האמנם אחר שיתרגל האדם הרגל גדול בזהירות הזה, עד שיקנה ניקיון הראשון מן החטאים המפורסמים, וירגיל עצמו בעבודה ובזריזותה, תתגבר בו האהבה אל בורו והחמדה אליו, וניקוח הרגל הזה יחיק ממנו מניני החומר, וידבק דעתו אל השלמות הנפשית, עד שסוף סוף יוכל לבוא אל הניקיון, השלם, כך הוא כותב. עד שסוף סוף יוכל לבוא אל הניקיון השלם. אותה זהירות. אותה זריזות, אותה הווה מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה, ושכר עבירה וכולו. אם אדם יעבור עבירה, מה התשלום שלו? הוא מחשב, חשבונו של עולם. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבונים, אלה שמושלים ביצר הרע שלהם. בואו חשבון. בואו נחשב חשבונו של עולם. אותה ראיה יהודיה יודעת, בעלי עוד מעט מגיע הביתה. אפשר לנוח עוד חצי שעה. אבל מה, הוא יבוא, לא יהיה לו מה לאכול. כל היום היה בעבודה, כל היום היה בכולל. למה לא? זה המלך שלי, זה בורא עולם שלי. זה הכל שלי, הבעלי זה הכל שלי. הכל. יהיה בעיניה כשר או מלך. והוא יודע, הוא בא הביתה, בא לאשתו, השכינה שלו נמצאת בבית. איך אני שמח אותה? עם מה אני אבוא יביא לה? מה אני אקנה לה? איך אמר יהודי אחד, שמענו ממנו, אם יש לי שקל בכיס, אני הולך, קונה לאשתי מסטיק ובא מביא לה. משתדל לבוא כל פעם ממשהו הביתה, שמח אותה. זה מה יש, שקל. מזה אני שמח אותה. יודעת שזה מה ש... וזה היא תשמח. כי זה לא משנה מה הבאת שחשבת עליה, שאכפת ממנה. זה הנקודה. זו עבודת השם. כותב רבנו ירוחם, הוא כותב, והעניין הוא כי סוד הזהירות הוא כפי אשר מבאר חסיד לוצאתו עליו השלום, רבי משה חיים לוצאתו, שיהיה האדם מתבונן ומפקח על מעשיו ודרכיו, ולא להיות הולך במהלך הרגלו וכולו, ולא להיות כולו שב במרוצתו כסוס שוטף במלחמה. אותה מרוצה, כמו הסוס רץ. סוס שהוא סס לקרב. עתי הוא כסוס כפרד אין הבין. אותו סוס אין, לא שם לב, לא משגיח בכלום, לא מחשב כלום, רץ, דואר. לאיפה אתה דואר? לבר שחת, לאיפה אתה דואר? הוא לא מחשב, אדם לא יהיה כזה. שלא שב במרוצתו כסוס שוטף במלחמה. הנה קניין הזהירות הוא שהוא מושל על עצמו, להיות עומד למעלה מהרגליו ותבהיו, וזהו סוד הדעת שהוא למעלה מכל המידות. סוד קדושה ודאי, וזהו אשר העמיד המסילת ישרים עניין הדעת ומידת הזהירות, כי הוא סוד שניהם להיות גיבור המושל ברוחו, כך הוא כותב. מה הסוד? להיות גיבור המושל ברוחו. זה הסוד. שיש לאדם את הדברים הללו, הוא גיבור, נהיה גיבור, שמושל ברוחו, מושל ביצרו הרע. וכך כתוב במשנה באבות, הווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כדי כנגד הפסדה, ושם כתוב בפרק ד', ודע שהכל לפי החשבון. הכל לפי החשבון. מי שמחשב את אותו חשבון, שבו העולם מחשב אותו, ונתן לנו את הכלים לחשב אותו, ואת השכל ואת ההבנה, לעשות חשבונות שמיים, לעשות את החשבון שאיך מה שהשם היה רוצה מאיתנו, איך מהשמיים רוצים מאיתנו. וכך מביא הלכות שימוני על הפסוק, כל דודי הנה זה בא, רבי יהודה אמר, כל דודי זה דוד, כל דוד זה משה. בשעה שאמר לישראל, בחודש הזה אתם נגלים, אמרו לו למשה רבנו, איך אנו נגלים? לוקח אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, ולא היה בידינו רק 210. אמר להם, הועיל והוא חפץ בגאולתכם, אינו מביט במחשבותיכם, אלא מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. כך אמר הקדוש ברוך הוא עד עכשיו, חשבונן של החדשים ושל השנים בידי, מכאן ואילך, הרי אין מסורים בידכם. עד עכשיו זה היה בידיים שלי, מפה ואילך,
זה מסור בידיים שלכם. אני נותן את זה לכם, לקדוש, לכם, בני. תחשבו אתם. אז יש לנו קץ, זמן לקץ. זאת אומרת, בעולם אתם תחשבו את הקץ. אתם תחליטו איך להביא משיח, מתי להביא משיח. על ידי מה? פעולות כאלה. הבנה שכלית. עבודת השם פנימית. עבודת השם פנימית, לא חיצונית. פנימית, קודם כל. קודם כל פנימית. להגיע למקום הכי עמוק בנפש. לשמח את האנשים שסביבנו. לעשות טוב לכל יהודי שאנחנו רק יכולים לעשות לו טוב, ולהשתדל אפילו למי שלא גם לעשות לו טוב. לכל אחד ואחד. וכך אומר הרמח"ל ומסיים. אין הקדוש ברוך הוא אוהב למי שאוהב את ישראל, וכל מי שמגדיל אהבה על ישראל, הקדוש ברוך הוא מגדיל אהבה עליו. למי הקדוש ברוך הוא אוהב? מי שאוהב את עם ישראל. ואת מי השם, ואם את מי השם מגדיל, אין הקדוש ברוך הוא נותן, משפיע את אותו שפע, ומגדיל עליו אהבה, מי שמגדיל אהבה על עם ישראל. הכל אחד ואחד שהוא רק יכול. הכל אחד ואחד שהוא רק יכול. כשאדם הולך בדרך השם, בדרך הזאת, אין יותר חסד יותר גדול לקדוש ברוך הוא מהדבר הזה. אין יותר חסד מזה. למה גדולה, מעלה גדולה להיות תלמיד חכם, להיות רב, למה? כי אתה פורש אנשים מן החטא. אנשים באים שואלים אותך. שאלו אותך שאלות בטהרת המשפחה, שילוחות בלוחות שבת, דברים שנכשלים בהם. אתה מזכה אותם. אתה משפיע בזכות זה שפע, אתה אומר להם כן, אסור, מותר, לא, איך, מה לעשות, אתה מתקן אותם בדרכים, בעצות נכונות וטובות, בזכותך הם זוכים ללכת בדרך השם, להאיר את אור העולם, ואין לנו דבר יותר גדול מהדבר הזה. אין לנו דבר יותר גדול, זה שרשרת של פעולות שאינה נגמרת. פעולות טובות למען ריבונו של עולם. וכך הוא מסיים ואומר, אין הקדוש ברוך הוא אוהב למי שאוהב את ישראל, וכל מי שמגדיל אהבה על ישראל, הקדוש ברוך הוא מגדיל אהבה עליו. אז ודאי שאותה עבודה, אותה עבודה בסדר הנכון, בדרך של השם, שכל אחד ייקח אותה ונכניס אותה לתוכנו, ודאי וודאי, ואותה זהירות, אותה השתדלות, מכאן ואילך, לכל דבר ודבר, בפרט בעבודת השם, בכל דבר ודבר, שזה ילך עם האדם, ויזהר מייסורים, ויקח את כל דבר שהוא קשור לתורה ומצוות, שיכול לקיים, יעשה את זה ביתר זרזות, ביתר זהירות, ודאי שברוע עולם יראה את הדברים, יראה את פועלו של אדם, ישפיע שפע קדושה ותאר על עמו ישראל, ויזכה אותנו לגאולת עולמים בקרוב ממש בעזרת השם.